ערב טוב, אנחנו נמצאים בערב עצוב, ייחודי, ליל יום השואה, שהוא בעצם דבר מבורך שצריך כל עם ישראל לזכור, להתייחד עם זכרם של ששת המיליונים הקדושים, שנהרגו אך ורק בגלל שהיו יהודים. הגמרא אומרת שעל הרוגי לוד, שאף אחד לא יכול לעמוד במחיצתם. זה לא משנה האם היהודי היה שומר תורה ומצוות או לא היה שומר תורה ומצוות, מה הייתה רמת הדת שלו, מה... עצם זה שהוא נהרג על השתייכותו לעם ישראל, זה דבר גדול מאוד. הרי הם יכלו בכל רגע לצאת, והם בכל זאת נשארו ונשאו בגאון את היהדות שלהם. בזכותם אנחנו נמצאים כאן. צריך לדעת שממש בדמם נתנו לנו את החיים. התחדד בכל העולם אצל עם ישראל הצורך הלאומי של ארץ משלנו. זה לא דברים מובנים. לפני 75 שנה, חיים של יהודי היו פחות שווה ערך מחיים של חתול. אם אתה רואה חתול ברחוב, ואתה שואל את עצמך, אנחנו נמצאים עכשיו בחודש מאי, אתה שואל את עצמך, האם החתול הזה יחיה בספטמבר או באוגוסט? אתה אומר, יש לו 30% לחיות, 40%, הוא יכול להידרס בכביש, הוא יכול לחלות. החיים של יהודי היו פחות חשובים מבחינה סטטיסטית מחיים של חתול, של חתול רחוב. וזה מחדד לנו מצד אחד את העצב, את הכאב, ומצד שני את הכרת הטוב לבורא עולם, כמה טוב לנו שיש לנו מדינה משלנו היום, שילד יהודי יכול להסתובב חופשי ברחוב, יכול ללכת עם ילקוט לבית הספר, ילד בן 5 יכול להסתובב עם כיפה ברחוב, אף אחד לא יעצור אותו, רק פה בארץ ישראל. במשפחה של אשתי, הם שקלו את רוב, ככל המשפחה בשואה האיומה, הם ברחו, בעקבות מלחמת העולם הראשונה, ברחו מטורקיה ובאו לצרפת, הצד של הסבתא של אשתי, והם התעסקו בנפט. ובתקופת המלחמה, השכנים הלשינו עליהם, שתדעו שבפריז היו 50,000 יהודים בזמן מלחמת העולם השנייה, מצאו בארכיון של הגסטאפו בפריז 150,000 מכתבי הסגרה של שכנים טובים שהלשינו על היהודים. זאת אומרת שעל כל יהודי בממוצע, הגסטאפו קיבל 3 מכתבים שהודיעו שיש יהודי בבניין. זה הצרפתים, הידידים הטובים שלנו, זה היה בפריז. הסבא רבא של אשתי, ז'אק ברקי, שהוא נשלח בטרנזיטים האחרונים, הוא היה במחנה דרנצי ונשלח לאושוויץ, ערב ראש שנה 1942, הוא מצא את מותו שם. הוא היה מנהל חברת גז ונפט, וכשבאו להיכנס לבית שלו, אז הוא החליט לברוח, הוא היה גר בבניין פרטי שהיה שייך לו, והיה את החדר מדרגות של עוזרות הבית, שהן לא עוברות דרך חדר מדרגות הרגיל, חדר מדרגות האחורי. וכשהסגירו אותו לנאצים, הודיעו להם גם על החדר מדרגות האחורי, וכשהוא ירד הוא נפל ישר לידיים של האס-אס, שלחו אותו למחנה דרנצי, ומשם הוא הלך אל מותו. סבתא של אשתי עם אחותה ואימא שלה לקחו את כל התכשיטים שהיו בבית וברחו לדרום צרפת ונתנו את התכשיטים כדי שיצילו אותם. וסבתא של אשתי במלחמה, כשהאמריקאים הפציצו בנורמנדי, הייתה שנתיים חיה באסם תמועה עם פרות, וכשהפציצו היא קיבלה רסיסים ברגל, לא יכולים להוריד לה את זה, לא הורידה את זה עד היום, מחשש לשיתוק ברגל, והיא הייתה גיבורה אמיתית אחרי המלחמה, הקימה בית,
הביאה לעולם 15 ילדים. חתנה בת 26, ובגיל 47 ילדה את הבת האחרונה שלה, והיא אמרה, ניסיתי לנצח את היטלר. היא התחתנה עם בעלה שהיה יהודי פולני, שגדל בצרפת, היה מדריך בצופים, הוא למד באוניברסיטאות הנחשבות בסורבון, ובתקופת המלחמה הוא החליט להקדיש את עצמו להציל ילדים יהודים. ובן 17, 18, תחילת המלחמה, והוא שומע שיש ילד יהודי, חולה פוליו, משותק ברגליים, הפוליו שיתק. הילד הזה משותק, נמצא בבית חולים, ומחר בבוקר יש סלקציה, והורגים את כל החולים היהודים, הם לא יכולים לברוח לשום מקום. מי יחשוב על חולה? קיצור, הבחורצ'יק הזה שהיה שם, הוא נמצא במיטה, הוא לא יכול לקום, הוא משותק. והוא יודע שהנאצים אמורים לבוא ולראות פה באמצע הלילה. ושתיים לפעמים בוקר, סבא של אשתי מגיע, אמרו לו, יש לך דברים שאתה צריך לקחת? הוא אמר לקחת, הוא אומר, איך תיקח אותי, אני, אל תדאג, בשביל זה יש לי כתפיים. לקח אותו על הכתפיים, שלושה ימים הלך איתו, עד שהביא אותו לדרום צרפת, כי הוא היה במחתרת הצרפתית, הוא היה מחביא יהודים, כך הוא הציל 300 ילדים יהודים במלחמה. והוא היה איתו על הכתפיים, והם עמדו בתחנת רכבת, והם רואים חיילי אס-אס שמגיעים, והוא אומר לבחור, תפוס אותי חזק, כי אנחנו חייבים לעשות פה משהו. והנאצים מגיעים, אומרים להם, תעודות בבקשה. הוא אומר, רק רגע, כשהוא ראה את הרכבת מתקרבת, קפץ איתו עליו, היה שדות תירס אחרי הרכבת, והם יורים עליהם, והם בורחים בשדות התירס. אמר לו, אני לא אעזוב אותך עד שלא אכניס אותך למקום שבו תהיה בטור אחד אחרי המלחמה. כשהסבא נפטר, הגיע חבר קיבוץ בישראל על כיסא גלגלים. זה היה הבחור שכזה. הוא בא לארץ, הקים משפחה, הביא ילדים, חולה פוליו, משותק אמנם, אבל עשה משפחה ברוך השם. ככה היו הרבה, וצריך לזכור, לא בשביל להתבכיין, אצל הגויים הם חושבים שאנחנו עושים את יום השואה כדי להתבכיין, הרגו לנו, לקחו לנו, עשו לנו. זה כל כך לא נכון, משום שאנחנו מבינים, צריך להבין את זה, איך אומה הכי מתורבתת, לכאורה, בעמי אירופה, לפחות בתקופת מלחמת העולם השנייה. נכון שיש עמים אחרים, העמים האירופאים ככלל, עמים מתורבתים, נאורים, אבל איך אומה שבכל מקום שהיית הולך, אתה שומע דנקה, דנקה, תודה, תודה, תודה. הנימוס הגרמני הוא מהידועים בעולם. איך אומה כזו יכולה להחרות על דגלה השמדה של כל איש אשר בשם ישראל יכונה, מנער ועד זקן, טף ונשים, עוללים ויונקים, הם החשיבו אותם פחות מג'וקים. ואז לא הייתה להם שום בעיה להרוג אותם, יכלו להרוג אותם לכל צלילי בטהובן ומוצרט. וזה נקודה כשאדם הוא מנותק מבורא עולם, הוא מנותק, הכל אצלו רק רגש, אז כרגש הוא מחליט לאן הוא רוצה לשים אותו, איך הוא ישתמש בו. הוא. אנחנו מצווים לחמול אפילו על אויב, אפילו על שונא, אפילו על אדם שזומם לעשות לך את כל הרע. אתה צריך להתחשב, גם במלחמה אצלנו, כשיוצאים למלחמה, אסור לנו להשחית עץ פרי. אסור לנו, גם כשאדם התחייב מיתה ועשה את הדברים הנוראים ביותר, לא תהיה נבלתו על העץ, כי קללת אלוהים תלוי. יש חמלה, יש ילדים, לא נוגעים, לא פוגעים בהם. היהדות לימדה את העולם את החמלה, ולכאורה דת החסד והרחמים, הדת שקוראת לעצמה דת החסד והרחמים, הרגה בעולם כל כך הרבה. אם כי היטלר, צריך לדייק גם, כי היטלר לא יחשיב את עצמו כנוצרי, הוא היה אתאיסט,
היטלר וסטלין, שתי הרוצחים הגדולים ביותר במאה ה-20 היו אתאיסטים. אבל בגרמניה היו פרוטסטנטים, באוקראינה, יוגוסלביה, צ'כיה, פולין, קתולים, זה בכל המדינות קתוליות, בצרפת. אנשים שהלכו לכנסייה ומאמינים בדת הזאת, הלכו והרגו. עם ישראל 2000 שנה מעולם לא הרג, לא התקרב לשום עם, לא לחם, לא יזם מלחמה. ואנחנו צריכים להזכיר לעצמנו את כל הדברים האלה, שהרבה אנשים שיורדים לחוץ לארץ. והנטייה הראשונה שלהם זה להתבולל, להיות דומים לאחרים, להוריד את הניגודים. אנחנו באמת שונים. באמת שונים. מה לעשות? אנחנו שונים. יש לנו מטען ערכים שונה לחלוטין. אנחנו 3,300 שנה מטיפים לטוב לב, לערכים, לחמלה, לאומלל, למסכן, לעזור לנזקק. והם באים בתיאוריה של החזק והמנצח, והכוכב הנולד, והכוכב המתחיל, והכוכב הממשיך. אצל ילד יהודי, כשהוא מגיע הביתה ואומר, אמא, הרביצו לי, אבל לא החזרתי. אמא שלו מנשקת אותו. אומרת לו, איזה טוב, איזה מידות טובות יש לך. במשפחה גויה, שילד מגיע הביתה ואומר, קיבלתי מכות. למה לא החזרת? למה לא הקטע בחזרה? למה לא הראית מי אתה? עולם שונה, עולם ערכים שונה. יכול להיות שיש גם כאלה שיגידו, כמובן, אני לא אומר, אני מדבר בצורה כללית. ואין פה עניין של גזענות או טהרת הגזע, זה עניין פשוט של תורה. עניין של ערכים. הנאצים ידעו היטב היטב. הרי הרצון של הנאצים, הרצון של היטלר היה לשלוט בכל העולם. זה היה הרצון. להיות אומה חזקה, אומה שולטת, שזה כשלעצמו, זה קיים בכל אומה ואומה. גם טראמפ רוצה לשלוט על כל העולם כולו. הוא רוצה לשלוט על הסינים, הוא רוצה לשלוט על פור, על האירופאים, הוא רוצה שהכל יהיה דרכו, נכון? זה, כולם רוצים לשלוט. השאלה היא, מה המחיר? מה אתה מוכן לעשות כדי לשלוט? והדבר הפלא הגדול, זה שהיטלר רצה לשלוט על כולם, אז מה אתה נטפל לאומה היהודית? תעשה מלחמות, תנצח בקרב, תשתלט על עוד מדינה ועל עוד מדינה ועל עוד מדינה. מה אתה מקדש מלחמה ביהודים? הרי אתה רוצה לשלוט. התוכנית של היטלר הייתה לשלוט על העולם. זה היה תקופת האימפריאליזם, שכולם רצו להשתלט ולכבוש באפריקה ובאמריקה ובכל מיני מקומות. אם הרצון שלך הוא לשלוט על העולם, אתה עכשיו משקיע את כל הכוח שלך ביהודים. אבל היטלר הבין גם הבין שהכוח היחיד שיכול לתת לאנשים איזה יום מוסריות, ושאנשים יתקוממו נגד העוול ונגד חוסר הצדק בעולם, הוא התורה הקדושה. ולכן היה חשוב להיטלר להילחם כל כך במי שמייצג את התורה, כי הוא הבין שבלי זה הוא לא יוכל לשלוט על העולם. ולכן הוא הרג את היהודים בכזו אכזריות. הוא כותב, זה מפורש בספר שלו, שהיהודים הם עם של חמלה. הוא מביא דוגמה. הוא אומר, תראו, אישה שילדה לידה מוקדמת. היום יש לנו ברוך השם, מה שנקרא מכשיר אינקובטור, שהוא נותן לילד, לעובר, את אותם תנאים כמו בבטן אמו. לתינוק שיצא לאוויר העולם, אותו תינוק שיכל למות מחוסר חמצן, שהוא לא התפתח מספיק טוב, שהריאות שלו לא התפתחו וכולי, הוא ימות, הוא היה מת בחוץ. בא אדם עם הרבה חמלה וחשב, אני אעזור לאותו תינוק להמשיך ולהיות באותם תנאים כאילו היה בבטן אמו. אומר היטלר, מי יכול להמציא כזה מכשיר? יהודי. רק יהודי חומל על ילד שעוד לא נולד. והיטלר הוא לא האמין בזה, הרי הוא האמין בתורת הגזע.
כשהיטלר עלה לשלטון, כשהנאצים עלו לשלטון, בגרמניה הוציאו, זו הייתה המצאה די טריה, האינקובטורים, הוציאו את כל האינקובטורים מהבתי חולים. גם אישה גרמניה, שילדה ילד לפני זמנו, הילד היה מת, כי לא היה אינקובטור. כלומר, זו המצאה יהודית. כלומר, כשיש אדם נכה, אדם מוגבל במשפחה, אז האבא, האמא, הם לא יכולים ללכת לעבוד בעבודה מאומצת, הם צריכים להיות בבית. האחים בתורנות עוזרים לאותו ילד. הוא אומר, מה פתאום? הוא צריך למות. הוא מפריע להתפתחות של העולם. זה היה אחד מהדברים שהוא עשה. הוא הלך ונכנס, הרגו בבתי חולים, חולי נפש. החברה לא צריכה לשלם חולים. איזו אכזריות. ולחשוב שעשרות מיליוני גרמנים האמינו בתיאוריה הזאת ובחרו בהיטלר לשלטון. היטלר עלה לשלטון. אף אחד לא התמרד נגדו. האג'נדה הזאת הייתה כתובה. הוא לא עשה הפתעות, הכל היה כתוב בספר מיין קמפ, המאבק שלי. המאבק שלי, הוא כתב את הספר, הוא נכנס לכלא, הוא כתב את הספר הזה. ידוע, היה גלוי וידוע לכל העמים מי הוא היטלר, מה הוא זומם, מה הרצונות שלו. זה לא דברים שנפלו מן השמיים. ידעו את זה. והדברים האלה רק אמורים בעצם לחזק אותנו, לגרום לנו להעריך יותר את המטען של התורה שיש לנו, שהתורה עוזרת לנו לא להיות כמותם, לא להיות שפלים, לא להיות רעים כמו האנשים האלה. נדבר על עוד נקודה קטנה של האמונה ואז ניגע לחזור לפרשה שלנו. יש הרבה ששואלים, הרבה כפרו מכוח המלחמה. שאלו איפה היה בורא העולם בשואה. מכוח זה הם פקרו, הם עזבו, הם עברו את כל המאורעות הנוראות של השואה, והם עזבו, יש לנו קרוב המשפחה שהתנצרו אחרי המלחמה. אבל האמת היא שבין תגיד שיש בורא העולם, ובין תגיד שאין בורא עולם, זה לעולם לא יוכל להסביר לך את הרוע האנושי. אם תכפור, אם אדם יכפור, יגיד שאין בורא לעולם בגלל שהייתה שואה, ואיך קרה כזה דבר, האם הוא יכול כן להסביר אז את השואה? הוא גם לא יכול להסביר את השואה. זה רוע תאומי שלא ניתן להסביר, אנחנו לא יודעים את החשבונות, עד איפה הקדוש ברוך הוא מתערב בבחירה של בני אדם, איפה הוא כן מתערב, איפה הוא לא מתערב, נעלם מאיתנו, נסגר מבינתנו. אנחנו כן יודעים שהקדוש ברוך הוא ראה וידע הכל, והיה נוכח בכל שלב ושלב. והסתיר את פניו, ולאחר מכן גם חייך לנו בהקמת מדינת ישראל. כפי שאמר פעם אחד מהרבנים, אמר, 1948 זה החיוך של אלוקים לעם ישראל. אבל קטוננו, ביום הזה קטוננו מלתת הסברים, קטוננו מלשאול. אנחנו עומדים בצד, מסתכלים, בוכים, כואבים, ומבטיחים לעצמנו שאנחנו נעשה הכל, שזה לא יקרה שוב, ושאנחנו ננחיל לילדים שלנו ביתר שאת וביתר עוז את כל הערכים, להטמיע בהם עוד יותר את היותנו יהודים. כשאנחנו רואים מה אומה בלי תורה יכולה לעשות, לאן היא יכולה להגיע, רואים את פני הרשע, אנחנו צריכים לברוח ממנו בצורה הקיצונית ביותר לצורה האחרת. פני הרשע הם לא נמצאים במשרפות, הם נמצאים הרבה לפני כן. הם נמצאים בתיאוריה של ניטשה, שהיטלר עשה אותו למורו ורבו. הם נמצאים בתיאוריית הכפירה. הם נמצאים בהתנשאות של בני אדם, האחד על השני. בבוז שהאדם בעולם חש כלפי תרבויות אחרות, אנשים אחרים. שם זה נמצא. שם הנאציזם,
הנציונליזם והנאציזם נמצא, ואת זה אנחנו חייבים לשרש, להוריד מאיתנו. היהודי הוא מלא חמלה כלפי כל נברא של העולם, מאדם ועד אחרון בעלי החיים. רבנו האריז"ל כותב שאסור אפילו להרוג יתוש, אלא אם כן הוא עוקץ אותך וזה מסוכן. אם לא, אסור לך לגוע בו. אתה רואה נמלים, אתה צריך לטטות ולהוציא אותם החוצה ולא להרוג אותם. אתה יכול לשים ריסוס, להדביר את הקן של הנמלים, אבל אסור להרוג סתם, אפילו בעל חי קטן נמלה. אנחנו צריכים להעריך כל דבר שהקדוש ברוך הוא עשה בעולמו, לתת מקום לכל דבר ודבר, ולהתחזק, לחזק בזה, לדבר על זה. אז נכון, את אשר עשה לך המלאק, זה לא רק התרפקות על איזה כאב. אנחנו לא אנשים שמחפשים כאבים, אנחנו היהודים, העם הכי שמח בעולם. לצערנו, אפילו יש לנו את למחביר בדיחות שואה, כן? אפילו בדיחות שואה יש. צוחקים מכל דבר. לא רוצים ליפול לכאב, וזה לא איזה מין לקחת את הכאב ולקדש אותו, זה פשוט המטרה של התורה של זכור, אשר עשה לך המלאק, זה תבין לאיזה רוע תהומי אדם יכול להגיע כשהוא ללא תורה. אדרבה, בשבילי יום השואה הוא יום של התרבקות על התורה, על הערכים שלנו, הוא יום שאני מסביר לעצמי עד כמה אני מאושר שאני שייך לאותו עם שעבר את זה ולא היה שותף לזה. אין עם באירופה שלא היה שותף לרצח העם הגדול ביותר בהיסטוריה. לא הייתה הפגנה אחת באירופה, בגרמניה, תחת שלטונו של היטלר, לעזור ליהודים. תראו כמה הפגנות של השמאל יש, לסייע לערבים ושלום עכשיו יש, וזה טוב, למה לא? לשיטתם הם מאמינים שכן, שצריך לתת, ושכל בן אדם זכאי לחינוך ולהשכלה וכו', אני לא נכנס עכשיו, אבל שתבינו, בכל גרמניה לא הייתה הפגנה, הפגנה בברלין, הפגנה ב... לא יודע, באיזה עיר בגרמניה, להפגין נגד הרוע. אז שלא יספרו לנו סיפורים שזה היה מיעוט, וזה היה אנשים שקיבלו פקודות. כל העמים של אירופה, העמים הנאורים שחסו תחת דת החסד והרחמים, שייכים, שותפים לדבר הזה. אנחנו לא באים עכשיו כדי לחפש מהם פיצויים, לומר להם שהם שותפים, זה לא מעניין אותנו הפיצויים. סבתא של אשתי, היא מעל גיל 90, עד היום היא לא לקחה פרוטה משום תגמולים ומשום תשלומים, והיא לא רוצה לקחת. היא לא רוצה לקחת, היא אומרת, אני לא אקח ואחפר על הדם של ההורים שלי בזה שאני אקח מהם משהו. שום דבר לא רוצה מהם. שום דבר. היא יכלה לקבל המון דברים, והיא סרבה בתקיפות לקבל עד היום שום דבר לא לקחת כלום. אנחנו לא מחפשים מהם כסף, לא מחפשים מהם הכרה, רק רוצים להדגיש את הערך של התורה שלנו. איך העם הזה לא ידע להתמודד? איך עמי אירופה, עם כל הנאורות שהתחילה מהרנסנס, עם כל התרבות הגדולה שלהם, איך לא היה בליבם רחמים על פליטים, מסכנים, על אומללים, על נזקים ושפלים? היו. מתוך אותה תופעה של עם, כמובן שהיו כמה ניצוצות של אנשים, של חסידי אומות העולם שאסור לזלזל בתרומה האדירה שלהם להצלת יהודים. אבל העמים ככללם היו עמים שכולם השלימו עם זה, קיבלו את זה. לצערנו עם ישראל נאבק וייאבק על קיומו, וכל יהודי צריך לדעת בעולם שלא יהיה מצב לעולם, מזמן שניתנה תורה בסיני עד סוף ימי העולם, לא יהיה מצב בו לא תהיה אנטישמיות. הרצל הלך למקומות הכי רחוקים והכי הזויים
כדי למגר את האנטישמיות, הוא אפילו הלך בדמיון פרוע, שאולי נתנצר כולנו, נהיה משהו, ואולי תפסיק האנטישמיות. הוא ראה את משפט דרייפוס, הוא הזדעזע מהעוצמה של האנטישמיות שהוא היה רואה בווינה, באוסטריה, והוא לא ידע איך להגיב, לא הייתה לו תורה הזו, הוא לא ידע איך להגיב. ובתנועה הציונית כולם חלקו עליו, תדעו לכם שהרצל היה צדיק גמור, הוא היה צדיק גמור, הוא אהב את אחיו, הוא לא ידע איך לעזור, הוא היה אדם בלי תורה, אבל הוא היה צדיק, הוא אדם שהאהבה שלו לעם שלו הובילה אותו ממקום למקום, הובילה אותו לכתוב את הספר, אלט נוילנד, המדינה החדשה הישנה שלנו. הוא רצה לעשות הכל כדי לעזור לעם ישראל, ואני משוכנע בכך. אבל לא היה לו את הנקודה, הוא לא ידע את ההיסטוריה. חז"ל אומרים שהר סיני נקרא סיני, מפני שאפשר לשמוע בו את המילה שנאה. בעקבות התורה, ירדה שנאה לעולם. ישנם שני סוגים של אנשים. ישנו אדם שרואה פרופסור, והוא מקנה בו. אז האדם הנורמלי שהוא מקנה בפרופסור, מה אומר? אני גם אלמד לפרופסור, אבל אני אהיה פרופסור עוד יותר גדול. יש אדם אחר אומר, לא, הוא פרופסור, אני צריך להרוג אותו שלא יהיה פרופסור, שהוא לא יאיים עליי. ואת השיטה הזו בחרו רוב העמים בעולם, להחיד, רואים מישהו שיש לו לימוד, שיש לו משהו ביד, עם שהגיע לדרגות גבוהות בזכויות אדם, ברמת האינטלקט, קשה להם להתמודד. אדם נורמלי מה אומר? אומר, גם אני אלמד, למה רק הם? ואז זה הופך להיות אור לגויים. העמים המונותאיסטים רצו ללמוד. באים אחרים אומרים, לא, לא ניתן ליהודי להישאר למעלה. הוא עם אינטלקט, אבל אני לא אתרומם אליו. אני אהרוג אותו כדי שהוא לא יישאר שם. ואנחנו צריכים ללחום, זו ההזדמנות ללחום כנגד כל זה. ולהמשיך להנחיל לדורות הבאים את הידע, את הערכים, את הרצון להיות מושלם. ולא לפחד, וזה כל זמן שהיהודים נמצאים בעולם יש אנטישמיות. אם רוצים לחסל את האנטישמיות מהעולם, צריך לחסל את היהודים, ואז אין אנטישמיות. אבל זה לא המטרה. ואנחנו צריכים לדעת שזה זה, זה חלק מהמציאות, כי יהדות זה לא רק גזע, יהדות זה בעיקר אורחות חיים. לא שונאים אותנו בגלל שאנחנו נכדים של אברהם אבינו, שונאים אותנו כי אנחנו ממשיכים את אברהם אבינו. לא שונאים אותנו בגלל שאנחנו שייכים לעם של משה רבנו, שונאים אותנו בגלל שאנחנו מקיימים את מה שמשה רבנו אמר. וזה צריך להיות תזכורת לכולם. עד רבה, נתחיל בפסוק, לא מתחילת הפרשה, מאמצע הפרשה, שהיא המצווה המפורסמת ביותר בתורה. מצוות ואהבת לרעך כמוך כתובה בפרשה איתנו. אגב, הפרשה שלנו היא פרשת קדושים, שזה בעקבות יום השואה, שכולם היו קדושים, קדושים וטהורים, 6 מיליון. כזה, זה בלתי נתפס, שאנחנו רואים 6 מיליון. בזמנו ראיתי ספר, של מישהו שהוציא לאור ספר, שבספר הזה היה עמודים עם נקודות, עם 6 מיליון נקודות, 6 מיליון נקודות, 6 מיליון נקודות. הוא אומר, כשאתה רואה 6 מיליון, אתה רושם 6, ועוד 6 אפסים. אתה לא מבין, אומר, לפחות עשיתי נקודה, כל נקודה זה בן אדם. אז הוא עשה ספר עם נקודות, 6 מיליון נקודות. וזה, זה, זה הנקודה, זה, זה, זה האמת שצריכים לחשוב, כל אחד, בשש מיליון האלה זה חיים שלמים, זה קיפל בתוכו, זה, זה, זה עולמות, זה רצונות, כאב, אהבות, תקוות, חלומות. וזה בלתי נתפס. המצווה של ואהבת לרעך כמוך, היא מצווה מאוד מיוחדת בתורה. יש פעמיים נאמר בתורה, פעמיים ואהבת. פעם אחת, ואהבת את אדוני אלוהיך. אנחנו אומרים את זה בקריאת שמה בכל יום. ופעם השנייה שיש את המילה ואהבת, ואהבת לרעך כמוך.
ואהבת לרעך כמוך. כתוב כאן, ואהבת לגר. אוהב, אוהב, כן, יש, אבל זה בכלל, ואהבת לרעך ורעך. אז יש לנו, ואהבת לרעך כמוך, שהם שתי האהבות הכתובות בתורה. הגמרא אומרת, כתוב במחילתא, אמר רבי עקיבא, ואהבת לרעך כמוך, רש"י מצטט אותו, זה כלל גדול בתורה. מה זאת אומרת כלל גדול? כלל, זאת אומרת, זה משהו שהוא כולל הרבה דברים. אז הוא אומר, זהו הדבר הכולל ביותר שיש בתורה. זה כלל גדול בתורה. הדבר הכוללני, המצווה הכוללנית ביותר בתורה, היא מצוות ואהבת לרעך כמוך. ואהבת לרעך כמוך יש שם לבקר חולים, לעזור לעניים, לתת לילדים, לכבד הורים, צדקה, לעזור לכהנים, קורבנות, הכל נמצא ואהבת לרעך כמוך. הגמרא מספרת לנו סיפור במסכת שבת, אני חושב. הגמרא אומרת כך. ואהבת לרעך כמוך, זה כלל גדול בתורה. לא תגום ולא תיטור את בני עמך, ואהבת לרעך כמוך, אני אדוני. אז אמרנו, זה כלל גדול בתורה. אבל הגמרא מספרת לנו סיפור מאוד מעניין. מסכת שבת, דף למד א', הגמרא מספרת שהיה גוי שרצה להתגייר. אבל הגוי הזה, יש לו איזה ג'וק שנכנס לראש. הלך דפק בבית של שמאי, אמר לו, כבוד הרב, קראתי הרבה על עם ישראל, ראיתי מה זה עם ישראל, והחלטתי שאני רוצה להתגייר. אמר לו, שמאי, בכבוד, בכבוד רב, אתה רוצה להירשם לישיבה, תירשם. אמר לו, אבל יש לי תנאי אחד. אני רוצה שתלמד אותי את כל התורה כולה על הרגל אחת. שמאי היה לו משענת שהוא הולך איתה. לקח את המשענת שהייתה בידו ודחף אותו והוציא אותו החוצה מן הבית. אמר לו, תשמע, אתה כנראה צריך ללכת לפסיכיאטר. לפני שאתה צריך להתגייר, לך לפסיכיאטר. יצא החוצה, חשב, היה שבור, אמר, תגידו, אין פה עוד איזה רב בעם ישראל? אמרו לו, יש הלל, הלל הזקן, חברו של שמאי. הלך אצל הלל, ומשאלה בפיו, רבי, גיירני, תגייר אותי, אבל תלמד אותי את כל התורה כולה, כשאני עומד על רגל אחת. אמר לו, הלל, תרים רגל אחת. הרים את הרגל, אמר לו, אתה שומע? כן. ואהבת לרעך כמוך. מה ששנוי עליך, לא תעשה לחברך. תוריד את הרגל, זהו. כל השאר זה פירוש. מה? כן. זה כל התורה כולה. התגייר אותו אדם ואמר, כמה גדול הלל שקרב אותי לבורא, אותו גר, נדמה לכם שהוא היה משוגע, נכון? תלמד אותי את כל התורה על רגל אחת, מה זה על רגל אחת? רק ללמוד את ההלכות של שבת, זה כל כך מורכב, הוא ידע, הרי הוא הבין לאיזה עם הוא נכנס. שבת, כיפור, תפילין, ציצית, כל כך הרבה מצוות יש בתורה. איך הוא חשב? מה עלה בדעתו? ללמוד את כל התורה כולה על רגל אחת. אומר הכלי יקר, רבי אפרים לונצ'יץ מפראג, אומר, כל אדם בחיים שחוזר בתשובה, שמתגייר, יש לו תקופות של גאות ושפל.
יש תקופות שהוא תוהה על הראשונות שלו. הוא מרגיש כאב לב, הוא מקבל איזה מפח נפש, בבית כנסת, בחברים, הוא אומר, עשיתי את כל המאמץ הזה, תראה איך מתייחסים אליי. אם הייתי איפה שהייתי במקום הקודם, אולי הייתי טוב עכשיו. יש כאלה רגישות חוותה. מה שאני אקרא את זה לאנשים הרבה פעמים, נוסטלגיה. אני זוכר שפעם אחת, אח שלי ראה את אבא שלי יושב בצהריים, שותה קפה, ובלי שאבא שלי ישים לב, הוא שם לו את אלוויס פרסלי ועכשיו הוא זז הצידה, אבא שלי בלי לשים לב, הוא רק שומע את המוזיקה, פתאום 40 שנה חוזרים לו אחורה, והוא קם ובוכה ורוקד, הוא לא מבין איפה הוא נמצא בכלל. וזה קורה, בן אדם, הוא טועה לו, הוא שואל את עצמו פתאום, יש דברים. מה יגרום לך להישאר איפה שאתה נמצא? זה היה, הוא אומר, רבי, אני, כשאדם הוא עומד על שתי רגליים, הוא זקוף, הוא חזק, מה יקרה כשאני אעמוד רק על רגל אחת? אני פוחד ליפול, אני יודע שזה יבוא. תלמדני את התורה בצורה כזו שגם כשאעמוד על רגל אחת, לא יפול. אמר לו הלל, ואהבת לרעך כמוך. התורה שלנו היא לא תורה בשביל השמיים, היא תורה איך לחיות עם בני אדם, היא תורת חיים. היא לא איזה פולחן אלוהי שמתעסקים באלוהים, מתעסקים בבני אדם. זה התורה הקדושה. ואהבת לרעך כמוך. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. למה אמר מה ששנוי עליך? למה הוא דיבר בצורה השלילית? רבי ישראל סלנטר אומר, למה הוא הביא לו דוגמה? למה, הרי מה כתוב? מה זה ואהבת לרעך כמוך? תאהב את הרעה שלך כמוך. אז תגיד מה שאתה אוהב לעשות לעצמך, תעשה לחבר שלך. לא. לפעמים אני אוהב דברים שהשני לא אוהב. אז הוא אומר, אני אוהב את זה. גם אשתי צריכה לאהוב את זה. לא. זה לא נקרא אהבה. אהבה זה לשמור על כבודו של הזולת. למנוע ממנו כל רע. למנוע ממנו כל נזק. למנוע ממנו כל מכאוב. הגמרא מספרת, אתם יודעים שמי שקוטט ציפורניים, הגמרא אומרת, שלושה דברים נאמרו בציפורניים. רשע קוצץ את הציפורניים וזורק אותם ברחוב. אתם מכירים את האנשים שמסתובבים ברחוב עם קוצץ את הציפורניים? אתם רואים אתם חותכים ככה וזה נופל ברחוב? כן? יש כאלה, אני ראיתי אנשים כאלה. היה כזה, אנשים היו הולכים פעם עם, היה להם המחזיק מפתחות, אני זוכר, את הקוצץ ציפורניים הקטן הזה. כן, וחותכים ברחוב. רשע זורקן. צדיק. גונזן חופר חפירה באדמה ומצניע את הציפורניים. וחסיד שורף את הציפורניים. בספר החסידים של רבי יהודה החסיד, הוא אומר, למה החסיד שורפן? הצדיק הוא פחות מחסיד, אתם יודעים. יש צדיק, יש רשע, צדיק, חסיד. חסיד הוא גדול במדרגה, מהצדיק. אז למה הוא שורף אותם? אומר ספר חסידים, כי הציפורניים כשאני מטמין אותם באדמה, החפירה עלולה להתגלות. והציפורניים יחזרו בחזרה. בזמנם הייתה רווחת האמונה, וגם כהיום, שאישה הרה, אישה בהיריון, שעוברת במקום שיש ציפורניים, זה טומאה, יש טומאה שמזיקים, הם נכנסים באישה המעוברת והם גורמים לאבד את העובר שלה, הוולד שלה. אז מי שזורק ציפורניים, הוא גורם להפלה. אז הרשע לא אכפת לו. זה סגולה, מה? נכון, זה מזיק לאחרים, מה אכפת לי? אני צריך להתפטר מהציפור, היא מפריעה לי. אשתי כבר לא יכולה, לא צריכה להיכנס להיריון, זהו, אני... לא, זה רשע חושב כך. צדיק, הוא חושב גם על הסביבה. אבל עד כמה אתה חושב על הסביבה? אז הצדיק חושב על הסביבה, הוא מחביא את זה באדמה. החסיד שורף.
חז"ל אומרים שזה לא בריא לאדם לשרוף דברים מהגוף שלו, לא שורפים שערות, לא שורפים ציפורניים, כי זה מסמל על החיות של האדם. החסיד מוכן להזיק לעצמו כדי שלא יקרה נזק לשני. זה חסיד. ואהבת לרעך כמוך. מה ששנוי עליך, אל תעשה לחברך. כל שאר התורה הוא פירוש. ואהבת, זה נמצא בוואהבת. מה זה המושג לאהוב? זה לא לתת לשני מה שאני אוהב. לא. זה שהשני לא ירגיש שהוא מרגש רע. שהוא ירגיש רק טוב, שהוא לא ירגיש בשום פחד, בשום מועקה. זה אהבה. ואהבת את השם אלוהיך. בואו ננסה לחשוב. אני אוהב את השם. מה זה האהבה שלי לשם? במה היא באה לידי ביטוי כדי להבין מה זה ואהבת לרעך כמוך? ואהבת את השם אלוהיך כדי להבין מה זה ואהבת לרעך. הדבר מאוד מעניין זה שכתוב באהבת השם ואהבת את השם אלוהיך. ואילו ברעך לא כתוב ואהבת את רעך. ואהבת לרעך. אצל הקדוש ברוך הוא, אתה אוהב את המושג, השם. יש מושג שנקרא השם, אתה אוהב אותו. באהבה לרע, זה לא רק לאהוב את האדם כמו שאדם אוהב את אשתו. ואהבת לעשות לרעך. אתם רואים את ההבדל? יש ואהבת את, ויש ואהבת ל. לאהוב ל, זה לאהוב לעשות טוב. לאהוב טוב לכל אדם. ולכן רעך זה לא בהכרח אדם שקשור אליך. ואהבת לרעך כמוך. המצווה הזאת היא כל כך חשובה, שהיא עיקר התורה, שעליה אמר רבי עקיבא, זה כלל גדול בתורה, שעליה אמר הלל הזקן, הלל הידוע שהלכה כמותו בכל מקום, מייסד בית הלל, שכל התורה כולה היא פירוש המילה הזאת. אדם שאין בליבו אהבה, שאין בליבו אהבה לסביבה, הוא לא יכול להיות אדם בריא. תדעו לכם שאדם שלא אוהב את העולם, גם את עצמו הוא לא אוהב. אדם שלא אוהב את העולם, הוא יהיה אדם דיכאוני בדרך כלל. אי אפשר לחיות בלי אהבה. האהבה זה הצורך האנושי, מן הדרגה הראשונה, אחרי חמצן, מים ומזון. זה הצורך הראשוני שיש לאדם. כמה בתים מתפרקים רק בגלל שאין אהבה. כמה אנשים עוזבים עבודות, עוזבים חיים, עוזבים מסגרת רק בגלל שהם לא חשים באהבה. ולכן זה כל כך חשוב, ואהבת לי, לא ואהבת את. לתת אהבה לי, שהשני יחוש באהבתך, שהוא יחוש מה רצון שלך לעשות לו טוב. הכבוד, העזרה, ההטבה לבני אדם, היא לא רק במושג של לתת לאדם, היא שאותו אדם שהוא נמצא בשוליים של החברה, שאותו אדם שנמצא במקום שבו הוא חושב שאף אחד לא מסתכל עליו, שהוא הפך להיות ממש במקומות הכי נמוכים, שהוא ירגיש שהוא שייך, שהוא בפנים, שהוא באמצע, שהוא מעורר עניין. זה ואהבת. מראה אומרת, ישנם שתי סוגי ילדים. יש אדם שמאכיל את אביו פסיוני, נותן לו לאכול את העוף הכי משובח, עוף, פרגית מה שנקרא. ויורש גיהינם. למה? כי הוא אומר לאבא שלו, אתה יודע כמה עלה לי המגש הזה היום שאני מביא לך? תוקע לאבא שלו את האוכל בגרון. הוא רוצה להסביר לו מה הוא עשה בשבילו. ומזעיף לו פנים, לא מכבד אותו כשהוא נותן לו. כמה זה קשה לי. אבא, אתה לא חושב על בית אבות? כן. מלך מרוקו אמר, מוסלמי אמר את זה, מלך מרוקו. אמר, ביום שיהיה בית אבות במרוקו, פשטנו את ערכי המשפחה.
פשט מורגל. הרי הזקנים זה היה האור בכל הדורות. זה מה שאנחנו נראה אחרי זה, והדרת פני זקן, נגיע לזה. זה היה האור של העולם בכל מקום, אנשים בזקנים חוכמה, תבונה, ייעוץ. היום אדם בגיל 50 כבר הפך להיות, הוא שולח קורות חיים לכל מפעל הייטק, אף אחד לא מסתכל עליו. זה נורא. אז המטרה של האהבה היא לשייך את הבן אדם, להכניס אותו בחזרה לחברה. להיות שותף. צריכים לדעת דבר מאוד חשוב, שהמושגים של התורה זה לא רק ציוויים, זה קביעה, זה מציאות. איך התורה רוצה שתראה, איך תנהג. ערכי התורה הם לא במושג של ואהבת לרעך כמוך, זה לא רשות לאהוב. זה להגיד, וואו, איזה הומני הוא, איזה אנושי הוא אוהב את כולם. אם הוא לא אוהב, יש לו בעיה. הוא עושה נגד השם יתברך. אנחנו מגיעים למצווה של והדרת פני זקן. מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן. אתה רואה אדם מבוגר, קשיש. אתה צריך לעמוד בפניו. הגמרא מספרת על רבי יוחנן. היה רואה זקנים עובדי אלילים. היה קם לפניהם והיה אומר, אני נותן כבוד לאנשים האלה שעברו כל כך הרפתקאות בחייהם. אני נותן כבוד לאדם הזה שהוא כאן, שהוא מחייך, שהוא הביא משפחה אחרי כל... אדם בגיל 70, הוא עבר המון. הוא עבר כל כך הרבה משברים, כל כך הרבה דברים, הוא כאן. הוא קיים. אני צריך לכבד את כל מה שהוא עבר. את כל המטען האדיר שיש לו. אז הוא היה קם בפניהם. מפני שיבה תקום, והדרת פני זקן ויראת מעבריך. הרבה חושבים, ולמה אומר רש"י, למה כתוב ויראת מאלוהיך? ויראת מאלוהיך, זה דיבר כתוב על אותם אנשים שיושבים באוטובוס, וכשהם רואים זקן שעולה לאוטובוס, הוא פתאום מתנמנם, עושה כאילו הוא אדום, הוא לא רואה אותו. דברים המסורים ללב. הקדוש ברוך הוא אומר, תתיירא ממני ויראת מאלוהיך. אני השם, אני רואה הכל. המצווה לכבד את הזקן, לקום בפניו, היא לא איזה ערך שמוסף. אם אתה לא עושה את זה, אתה לא בן אדם. ואת זה צריך להסביר, זה לא. התורה היא לא, אם אתה ויראת, מה זה ואהבת לרעך כמוך? מה זה מפני שיבה תקום והדרת? אנשים שואלים, מה זה, איך אני יכול לאהוב את החבר שלי? לא אהבה, זה נקודה פנימית בלב לאהוב. מה, אתה יכול לצוות אותי לאהוב? איך הקדוש ברוך הוא יכול לצוות אדם לאהוב? אני מצווה אותך לאהוב. אני יכול להגיד, אני מצווה אותך לתת לו משהו. אתה יכול לתת. אני מצווה אותך ללכת לעשות עבורו משהו. אני יכול ללכת לעשות עבורו. אבל אני מצווה אותך לאהוב. אתה יכול לצוות אותי לאהוב? אתה יכול לחייב אותי לאהוב? הקדוש ברוך הוא אומר לך, כן. אתה לא יכול להיכנס למשפחה שלי אם אתה לא אוהב את השני. אתה לא נכנס, אין לך חלק. שלמה המלך אומר, עשיר ורש נפגשו, עושה שניהם אדוני. העשיר והרש שנפגשים, אז העשיר מסתכל על עצמו ואומר, אני שייך לשכבה סוציו-אקונומית גבוהה, אני, ההורים שלי שלחו אותי ללמוד באוניברסיטה, זה מגיע מאיזה עיר פיתוח, מאיזה עיירת פיתוח. לא למד בחיים שלו, לא עשה כלום. תראה איך הוא נראה, תראה איך הוא מדבר, תראה איך הוא לבוש. אומר לך שלמה המלך, עשיר ורש נפגש, הוא עושה שניהם אדוני. תגיד תודה שאלוקים שם אותך בבית שההורים שלך יכלו לממן לך לימודים. אבל אותו אלוהים ששם אותך שם, גם שם אותו שם. השורש של שלכם הוא שווה, ולכן אתה חייב לאהוב אותו. הוא לא זכה לקבל מה שאתה קיבלת. אבל אל תשכח שעושה שניהם השם.
בשורש כולם מגיעים מאותו מקום. מדוע אתה מתנשא? כי קיבלת יותר? על זה אתה מתנשא? קיבלת. זה שנולדת בבית של, שההורים היו מודעים לחינוך ושלחו אותך, אז זה עושה אותך יותר טוב, עשית משהו בשביל זה? לא עשית משהו בשביל להגיע לשם. הקדוש ברוך הוא שלח אותך. ואת אותו אדם הקדוש ברוך הוא שלח, כי כך גזרה חוכמת, אנחנו לא מבינים. בסד הגלגולים ובסד הדברים. לא מבינים למה. אבל בוודאי שלא תתנסה. המילה צדקה בעברית השורש שלה הוא צדק. הוא צדק. יש עשיר שיש לו הרבה, ויש עני שאין לו כלום. בא הקדוש ברוך הוא ואומר לעשיר, תוריד קצת ממה שיש לך כדי שיהיה לו קצת. צדק, שוויון. החברה צריכה לשאוף לשוויון. לשוויון הזדמנויות לפחות. אדם לא יכול להיות שווה בכל השני, אבל לפחות לתת לשני את ההזדמנות להגיע לאן שאני נמצא. זאת לא הייתה הזדמנות. אם אתה מסתכל עליו מלמעלה, אתה כל כך רחוק, כל כך מנוכר ממי שאמר והיה העולם. כמה חסד הקדוש ברוך הוא עושה עם רועב. אני שמעתי על הרב משה פיינשטיין, היה יושב בבית המדרש עם תלמידיו ללמוד תורה. הרב פיינשטיין פוסק הדור באמריקה, ויש שם ילד בצהריים שמגיע ועושה שיעורי בית עם מישהו שעוזר לו. ואותו אדם, אותו בחור שהיה עוזר לו, לא היה באותו יום. והילד רואה את הרב הזקן, ניגש אליו עם המחברת, חשבון, חומש, שיעורי בית, אומר לו, אתה יכול להסביר לי, בוא תשב לידי חמוד, ישר. כותב איתו במשך שעה ארוכה את השיעורי בית שלו, יושב ועוזר ובדק, שהכל בסדר, ענית על כל השאלות, מילאת. תלמיד שלו שליווה אותו, אחר כך אמר לו, הרב, עד כדי כך, הנבה, עד כדי כך. לא יכולת לשלוח, אגיד, אני, תראה, איך תלמד עם ההוא? אמר, תראה, אנחנו אומרים, לפני קריאת שמה, ותן בליבנו בינה להבין, לשמוע, ללמוד וללמד. אני מבקש מהקדוש ברוך הוא שייתן לי את הכוח ללמד. מה, אני אגיד לקדוש ברוך הוא, מה, לאן הוא ישלח אותי ללמד? אני אסס, אגיד לקדוש ברוך הוא, את זה כן, את זה לא. אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא. כשאתה מבקש לעצמך, אתה מבקש את כל הטוב שבעולם. למה לא תבקש גם עבור השני? אשלה הקדוש רבי ישעיהו הנביא הורוביץ, אומר על המשנה בפרקי אבות, על שלושה דברים העולם עומד, על התורה ועל העבודה ועל גמילות חסדים. תורה זה לימוד תורה, עבודה זה תפילה. גמילות חסדים זה חסד, לגמול חסד, עם הזולת. הוא שואל, מה פתאום על שלושה דברים העולם עומד? העולם עומד על החסד. כתוב בפסוק מפורש, כי אמרתי, עולם חסד ייבנה. העולם נברא בחסד, הוא לא נברא בתורה. הקדוש ברוך הוא ברא את העולם לפני מתן תורה. לפני שהייתה תפילה קיימת בעולם, אז זה חסד. זה לא תורה, זה לא עבודה. אומר רבי ישעיה הלוי הורוביץ, התורה שלך צריכה להיות תורה של חסד. מה עשית ביום יום שלך? כדי שאותו יהודי מרוחק, אותו אדם רחוק מאוד, ידע מה זה תורה. מה עשית בשביל להנחיל לו את זה? לפחות לתת לו את זה, להראות לו את זה, שידע שזה קיים. מה עשית בשביל להראות לו את זה? מה עשית בשביל להראות לו את זה? מה עשית? עבודה. תפילה. עבודה שבלב. זו תפילה, כמו שכתוב, להערה את אדוני אלוהיכם, ולעובדו. בכל לבבכם. מה זה, איך שייך לעבוד בלב? זו תפילה. כמה אדם מתפלל בתפילה על עצמו וכמה הוא מתפלל על אחרים? כמה הוא מתפלל על אחרים? כמה אדם מתפלל בכנות? כמה אדם מתפלל על, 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 על אותו אדם רחוק מנושא לו טוב? אומר השלה הקדוש,
על התורה ועל העבודה, זה כדי לבחון כמה חסד יש בך. העולם הוא חסד. ולכן בורא עולם נבחן אותך בתורה שיש בך, וכל אדם בתורה שיש לו. מה אתה עושה כדי לעשות חסד איתה? קיבלת משהו ביד. הקדוש ברוך הוא נתן לך מתנה, נתן לך ידע. מה אתה עושה כדי להנגיש אותו לכולם? שכולם ייהנו מהידיעה הזאת, מהטובה הזאת. תפילה, נתתי לך כוח, תפילה יכולה לבטל כל גזרה שבעולם. הקדוש ברוך הוא, אומר רבי חיים מוולוז'ין, על ידי התפילה אדם יוצא מהנקודה של מזל, יוצא מה... תפילה זה המקום הכי גבוה. מה אתה עושה כדי לעזור לשני בתפילה שלך? לעזור לעם ישראל. דוד המלך אומר על אויביו, ואני מחלותם לבושי שק. כשהאויבים שלו חלו, הוא לבש שק כאילו היה באבל, והתפלל לבורא עולם לעזור להם. זה זמירות של דוד המלך. האויב שלו חולה, הוא בוכה עליו שיבריא. אבל אם הוא יבריא, הוא לא ילך לקופת חולים, הוא יציק לך. זה עניין אחר, זה עניין שלו. אני חושב את העניין שלי, העניין שלי זה שהוא יהיה בריא. שלא יהיה אדם חולה. זה, כך צריכים לראות חיים של יהודים. חיים שיש בהם חסד. להסתכל על הזולת. כל התורה כולה היא זולת, לעזור לזולת. כל השאר זה פירוש, לעזור לזולת, לתת לו, להתקרב אליו, להאיר בו. ולבין שיניים לחלב. חז"ל אומרים, גדול המלבין שיניים לחברו, עושה לו חיוך, מראה לו את השיניים הלבנות שלו. גם אם הוא לא לבנות, גם הוא מעשן, לא נורא. יותר מאדם שנותן לו כוס חלב לשתות. מגיע אליך בן אדם, שותך ונחה את הצד. כשאתה אומר לבן אדם בוקר טוב, תחשוב, אני הולך להגיד לבן אדם, אני אזרוק לו עוד איזו מילה מתוחכמת, שיבין שזה מושקע. לא סתם להגיד לו איזה בוקר טוב שגרתי. בוקר טוב! איזה יופי, מה שלומך? כיף לראות אותך. כשאני רואה אותך בבוקר, אתה עושה לי את היום. בן אדם, אוהבים אותי. אני עושה את היום. תן משפט, תעיר, תעיר, תעיר פנים. אל תגיד תמיד אותו משפט שגרתי, בוקר טוב, בוקר טוב. אתה עובר מניד ראש. תהיה חברמן, תהיה. אתה אומר רפואה שלמה לבן אדם. יש לנו לקסיקונים שאנחנו לא שמים לב אליהם. רפואה שלמה, מזל טוב, וואו, ברור דיין האמת. היום זה יותר טוב מזה, יש כבר סמיילים, פרצופים. משהו, לב. זה דמעות מהעיניים של מישהו מרוב של צחוק, פרצוף של חיוך הפוך. תהיה מקורי, תרים טלפון, אל תשלח הודעה. אנחנו איבדנו כל כך הרבה. המזל טוב היום הוא כבר לא מזל טוב, כי אנשים כבר קראו על זה בפייסבוק, וכולם כבר שלחו איחולים. אז אתה כבר לא מתקשר להגיד מזל טוב, ואת הברכות שאתה רצית להגיד. צריך לצאת מזה, לתת מהפנימיות שלך לתת. זה החסד. שהשני ירגיש שהוא מרכז העולם, זה התכלית. גם עם הילדים שלנו אנחנו שוכחים עד כמה ניתן לעשות אתם חסד. חסד הוא בבנייה, ולדבר על ליבו של השני. בועז, כשבא אליו רות המואביה לשדה, היא מגיעה ואומרים לה בבית לחם שהיא מואבית, והיה להם שם בלבול, הם לא ידעו האם מקבלים גיורות ממואב. ואומרים לה, כנראה שאת לא תתכנסי לעם ישראל. והיא שבורה. ובועז, מה הוא עושה? לוקח שעורים, צובט לה באש, מערב את זה באש, ומביא לה צלחת עם שעורים. שהוא קלה, יכול לפצח ויכול. אומר לנערים, אל תציקו לה, תביאו למים לשתות מהקדים שלכם. איך
כולנו נקרא את זה בעם ישראל בחג השבועות. אומרת הגמרא שאם בועז היה יודע מה יהיה כתוב עליו בתורה, היה שוחט לכבשים, היה שוחט לה. אבל מה הוא עשה? הוא עשה את הדבר הכי טוב, הוא נתן לה את זה בשיא האהבה. הוא דיבר על ליבה, לא היה לו שום מחשבה להתחתן איתה עדיין, שום דבר. טהור. אתה רואה בן אדם, שכן, שכנה. לפעמים בן אדם יש אנשים שמחכים רק לזה. יש אנשים שהם בודדים בבית, שהילדים שלהם לא מתקשרים. ואותה שכנה יורדת, והיא רק מחכה, היא עומדת ליד הדואר כדי שידבר עם מישהו. ואתה הולך, היא אומרת לך משהו, סליחה, אני ממש מתנצל, אני ממהר היום. יום טוב. למה? למה? אדם צריך לחוש את השני. להבין אותו, להסתכל לו בנשמה. זה כל התורה כולה, ערכים, ערכים, ערכים. לא לפגוע בשני. ואהבת לרעך כמוך. להבין, לא היית רוצה שיפגעו בך, לא היית רוצה לתת את זה לשני. זה היסודות שלנו, זה דברים פשוטים. הכל כך פשוטים, שהם נשכחים מאיתנו. כל כך פשוטים, שלא שמים לב עליהם. לא שמים לב, אבל זה העולם הבא, זה העולם הבא. הגמרא מספרת שפעם אליהו הנביא היה בשוק. ועבר אחד מהצדיקים, הוא רואה את אליהו הנביא בשוק. אליהו הנביא, אליהו הנביא, אתה יודע מה? אתה כאן. תגיד לי, מי פה בשוק הכי צדיק? יש פה אלפי אנשים, יום השוק. מי פה האדם הכי מיוחד בשוק? אמרו לו, אליהו הנביא, אתה רואה את שתי האחים הללו? עם הבסטה שם? אלה הכי צדיקים בשוק. אמרו לו, מה? יש פה מלא רבנים עם זקנים וזה. לא, לא, אלה הכי צדיקים. טוב? נפרד מאליהו הנביא, הולך לשתי האחים הללו. מה מעשיכם? אתה רואה מה מעשינו? מוכרים בטטות, מה זה מעשיכם? לא, מה מעשיכם? תגידו לי איך זה נראה הסדר יום שלכם. בבוקר כשאנחנו מקבלים את הארגזים, לפני כן, לפני שאנחנו פותחים את הבסטה, אנחנו מסתובבים בכל השוק. אנחנו מסתכלים על המוכרים, אומרים לכל אחד שלום, ואם אנחנו רואים אחד שיש לו פנים תשעה באב, אומרים לו מה קרה? רבתי עם השכן השני, ואנחנו עושים שלום ביניהם. מספרים בדיחות, מצחיקים אותם, ואז הולכים פותחים את הבסטה. עליהם אמר אליהו הנביא, שהם בני העולם הבא, והם היו הצדיקים הגדולים בשוק. לשמח את השני, לתת לו, לדבר, לדובב. הדיבור הוא כל כך נפלא, כל כך הרבה מקלקלים אותו עם לשון הרע ועם כל מיני דברים, אבל אפשר לעשות בו כל כך הרבה דברים טובים, כל כך דברים נפלאים. במשפט אחד להחיות נפשות, להחיות נפש אדם לא, ולהגיד לו, עד כמה הוא יקר בעיניך, עד כמה הוא חשוב, עד כמה אתה מעריך אותו לתת קומפלימנטים. זה כל התורה כולה. התורה היא לא בשמיים, היא כדי לזכות להתקרב לשם יתברך. לא צריך להתפלל חמש תפילות ביום כמו יום כיפור. לא צריך ללמוד את הש"ס. זה עוזר, זה טוב. תורה זה דבר נפלא. תפילה זה דבר נפלא. היותר נפלא מכל דבר הוא הזולת. אמר הסבא מכלם, תתפלו לשמוע. אתה שואל בן אדם, כל בן אדם, למה ברא אלוקים את האדם? מה יגיד לך? לעבוד אותו. אומר לך הסבא מכלם, למה ברא אלוהים את האדם? כדי שיואהב את האדם השני. לכן ברא אלוהים את האדם. הרבה יותר קל לנו לאהוב את השם, משהו אבסטרטי, משהו, ולשנוא את השני. לשנוא את השכן. את אותו אדם שיש לך התמודדות, שאתה מרגיש אתגר כשרואה אותו. לא אוהב את השם, קל לי להגיד שאני אוהב את השם. הוא לא עושה לי כלום, הוא לא מפריע לי. בוא נראה אותך אוהב את השכן שלך, שמעצבן אותך כל יום. זה פה, פה, בזה, בזאת תיבחן. זה אומר הסבא מכלם, רבי שמחה זיסל זיו מכלם, זה יכול להיות לברכה. שעיקר עבודתו של האדם בעולם הזה הרצויה בעיני השם, היא לא עבודתו עם האלוהים, אלא עבודתו עם בני אדם. זה התכלית. כשאתה מכבד כל אדם כי בצלם אלוהים עשה את האדם, אתה מכבד את בורא העולם. אתה מבין
בורא העולם שם אותי, וזה הרצון שלו, שאני אהיה האדם המושלם עם כל אדם אחר בעולם. זה כל התורה כולה. שבעזרת השם נזכה כולנו לאהבת לרעך כמוך, ובעקבות כך נזכה לאהבת את השם אלוהיך.